כמה אתה יום? 23. וכמה אתה? 35. אה. אני שילמתי מחיר ליופי כשהייתי קטן. לי תמיד יהיה קלו בדבר הזה. Gaya rein die Welt von Maoves durch ein Schoden, als von Menachem. נכנסתי לעולם חרדי ממש ממש כאנוס, אבל אני התחלתי בגיל 20, יצאתי. In du, mit mir, in der Art gewollt, zwei Gefühlen, die Plätze von die Verbrechen. Nur die את זה כי גם אני עברתי דברים, אז... גם אני. גם אני. זה הפשטות! אז גוון דו? ויד פס גוון? זיגו. מה היה באות פעם? מה קרה אחרי עשר שנים, מה? אז אני רק רוצה להשלים וזהו. אינג'ט קינדה, נכשיינן הזו הביאות תוך מגש, גיינן תפונס.